מי מהמאזינים שלנו מגיע עכשיו אל הבמה? ישראל בלק תופס אותו לשנייה, ישראל! והנה עוד מתמודד, דווקא לא נראה לחוץ כל כך, מאיר לוי, שבוע טוב, ערב טוב. ערב טוב, שבוע טוב, מבורך. בן כמה, מאיפה? אני בן 25, אני גר כיום בברכפלד, מודיעין עילית. וזהו, אני מילדות שר, מגיל קטן, התחיל שגרנו בצרפת ואז עלינו לארץ. התחלתי במקלות, לאט לאט בכל האירועים של המשפחה, לאחרונה גם בחתונות, וזהו, אני מתכוון להמשיך כמה שיותר הלאה. דיסקים, חתונות. זה מה שבאתי לשאול, חתונות או שאתה רוצה... לא, חתונות זה רק ההתחלה, אני מקווה, כמה שיותר לעלות. כבר הצרפתי השלישי, אם אני סופר נכון שיש לנו בתחרות הזו, יש משהו בצרפת שגורם לכם מגיל קטן לשיר? אין לי מושג, אולי, לא יודע, אולי יש שם קולות יפים, לא יודע. לחוץ לפני שאתה עולה לבמה? לא, קצת, קצת. טוב, אז הנה מאיר לוי מצרפת לברכפלד, לבמה שלנו. הנה הביצוע שלו, אנחנו מכאן מאחלים לו בהצלחה. הקול הבא, האודישן. מלפני יובינו שבשמיים שייתן בלבחו אהבוסוי וירוסו וסיהיה ירס אשר על פונכו היי כוי מי ימי חייך יאירו בוצוי מלפני יובינו שבשמיים שיתן בלבחו אבוסוי ואירו בוצוי וסיהיה ירס אשר על פונכו היי כויר ימי ימי חיי בבכו וייתן לכו בונים, היי בונים, בונים ובונות, צדיקים וצדיקות, עוסקים בתורה ובמצוות, וייתן לכו בונים בונים ובונות צדיקים וצדיקות עוסקים בתורה שמח, שמח ומורך, ברוך השם, מצוין. מופיע על במות לפעמים? מתחיל, כן, לאט לאט. שיהיה בהצלחה, איפה אתה גר? אני במודיעין עילית. בחרת שיר של שכן שלך ממודיעין בשם אוהד מוסקוביץ ששר את השיר הזה במקור, ולכן אני פונה אל אוהד קודם לשמוע את חוות דעתו על הזמר. תראה, מאוד קשה לי להגיב על שיר שאני מבצע אותו, אבל קודם כל הוא נראה טוב, הוא שר טוב, רואים שיש לו עתיד. אם כי אני אישית פחות אהבתי את הביצוע, אבל אני בטוח שבשירים אחרים כן תצליח לרגש אותי. אדירן. אהבתי, אהבתי. אהבתי את הקול שלו, זה שהוא דווקא יש לו קול עבה כזה, נמוך, ככה חזק, ו... ואתה רץ לו... להשיג את הקלטות שלו בשוק השחור. אני לא יודע, אני אומר כאילו, תמיד אני מסתכל רגע, מה יהיה איתו הלאה, מה הוא יבחר לעשות, זה מאוד חשוב, מאוד, אם הוא יפרוץ הכוונה, אם הוא לא יעתיק איזה מודל, זה הכי מעצבן אותי להעתיק מודל. תמיד צריך לפרוץ דרך, צריך לחדש. תחדש, תן איזה עניין, תתרום משהו לעולם. מעולה. אחרת, תחזור לגמרא עדיף. מעולה, הוא אומר תחדש, אל תעתיק, וכעתקת את אוהד, דוקטור סובול. יש לו קול יפה מאוד. השאלה הגדולה היא שאם סוג של קול כזה, קול של בריטון, מתאים לו לקחת שיר שמראש מזוהה עם טנור כזה גבוה של כמו ש... של אוהד מושקוביץ ולחן כזה ספוג כמו של אלי קליין.
לא יודע, אבל כישרון יש בו. הייתי רוצה לראות אותו בשלב הבא, כשהוא מתאים לעצמו לחן שהקול שלו יבוא לידי ביטוי. מאוד יפה, מאוד יפה. פרשנות יפה, חיים ישראל? פשוט גנב לי את הפרשנות, סתם. יפה. חיים, התחלת להזריק בפרק העשירי, יפה. אין לך מושג כמה אני גאה להיות אשכנזי שגונה מתימני. שר מצוין, יש לו אותה, כמו שעדי אומר, יש לו את הלמטה, את הקול הבריא הזה, את הבאסי, הבאסים האלה. האם אתה רוצה לראות אותו בשלב הבא? כן, אני הייתי רוצה לראות אותו בשלב הבא. מעניין באיזה שיר ככה, קצת יותר מטפס למעלה, לראות את ה... איך אומרים, את הקול. תשמע, מאוד יפה הוא, האיש משופשף ומיומן, כבחור ליטאי אשר גר במודיעין עילית, כי הוא בחר שיר שאוהד מושקוביץ שר, הוא בחר שיר שאלי קליין, כמו שאמר סובול, הלחין, ואלי קליין הוא מאבד של כל התחרות. בקיצור, יש פה פזילה לצוות המוביל, אבל אחד משמאלך בשם אריה ברונר, לא מעניין אותו, הוא אומר את האמת. ברונר, מה אתה אומר עליו? הוא שר בסדר, אבל הוא לא ריגש אותי, אבל יכול להיות שזה באמת בגלל בחירת השיר. אוקיי. אוקיי, אתה נותן לו צ'אנס נוסף? האם התורה שלי לא מרגש אותך, שאני אבין? כשאתה שר, אולי זה מרגש אותי. אבל מה אתה אומר? אתה רוצה לראות אותו בשלב הבא? אני רוצה שהקהל יעזור. הוא רוצה שהקהל יעזור, ולכן מה הציון שלך, אריה יקירי? 8. אריה, היית לארג' בשביל מישהו שאתה לא אוהב את הקול שלו? לא אמרתי שאתה אוהב את הקול. אה, את הביצוע. אמרתי ששר בסדר, לא ריגש אותי. חיים ישראל? 8. דוקטור, חיים ישראל לא ירד ב8 העונה הזאת. דוקטור סובול? 8. או, טריפל 8. אוהד? תוסיף רביעייה, שמיניה. שוואה. אדיר, אני ארוס בטוח, הוא תמיד הורס את המסיבות פה. האמת היא... הוא לא ייתן 8, תראו מה זה חבר, הוא לא ייתן 8. הציון שאני אתן לו... הוא צריך להיות שונה. לא, הציון שאני אתן לו, הוא מורכב מזה שלדעתי הוא כמעט מושלם, רק חסרה לי נקודה אחת, שתעיף אותי ככה, שאני אתאהב, וזה עוד לא קרה, אז אני אתן לו 9 בעזרת. הנה, 9 לילד ממודיעין עילית, 41 נקודות לדעתי יש לך פה, וזה ציון גבוה. רבותיי, 3 מועמדים כבר מעל 40 היום, איזה תוכנית גדולה לסיום העונה.